ערב טוב דנה, זה שבוע שני ברציפות שארצות הברית חוסמת ניסיון לגנות את ישראל במועצת הביטחון של האום בעקבות האירועים בגבול עזה בסוף השבוע. ארצות הברית חסמה שוב טיוטת הצעה שהוגשה על ידי קווייט, שהיא למעשה נציגת המדינות הערביות במועצת הביטחון של האום, והטיוטה הזו קוראת לחקור באופן עצמאי את האירועים האלימים בגבול עזה וגם מדגישה את זכותם של הפלסטינים למחאה שקטה. השליח הפלסטיני לאום ריאד מנסור הדגיש ש-14 מתוך 15 המדינות החברות במועצת הביטחון למעשה כן אישרו את הנוסח של קווייט, ורק ארצות הברית התנגדה ובכך חסמה את המהלך הזה. הוא מדגיש שארצות הברית פועלת באופן בלתי אחראי לדבריו של מנסור, ובכך למעשה נותנת לישראל אור ירוק להמשיך ולהתנהג באופן אלים נגד אוכלוסייה אזרחית בעזה. ריאד מנסור גם אמר שהפלסטינים לא הולכים לעצור כאן, אלא לקחת את העניין הזה הלאה, לעצרת הכללית של האום וגם למועצת זכויות האדם של האום בז'נבה, שם ארצות הברית למעשה לא יכולה לחסום באופן חד צדדי החלטות שמתקבלות כנגד ישראל. בינתיים שגריר ישראל באום דני דנון הגיב לדבריו ואמר שמועצת הביטחון של האום צריכה דווקא לגנות את חמאס באירועים, ושהם האחראים הישירים למעשה להרג של אוכלוסייה אזרחית, והם מסכנים את חיי האזרחים שם ומעודדים פרובוקציות אלימות כפי שראינו בסוף השבוע. ורק נדגיש שכל הדיון הזה על ישראל במועצת הביטחון של האום קורה באותו סוף שבוע שבו מתנהלת, לפי דיווחים שמגיעים מדומה שבסוריה, מתקפה כימית של משטר אסד שהביאה למותם של כ-70 איש, בהם גם נשים וילדים, ועל זה טרם שמענו מילה. מי שעוד נמצאת כאן בסוף השבוע הנוכחי במטה האום בניו יורק היא חברת הכנסת חנין זועבי. היא כינסה שם מסיבת עיתונאים ובה היא אמרה שישראל הפכה ממדינה גזענית למדינה פשיסטית. גם זועבי קראה לחקר האירועים בסוף השבוע, והיא גם יצאה בקריאה לאזרחים, וזועבי גם יצאה בקריאה לפלסטינים שנמצאים בגדה להצטרף לפלסטינים בעזה במחאתם נגד ישראל ולצאת בהפגנות משלהם. עד כאן מניו יורק.